מסכת חולין, דף מ"ז, עמוד א', בתחילת הדף, ואמר רבא, אומר רבא עוד דין לגבי טרפה בריאות. הנה תרתי בועי דסמיכי להדדי. אם יש שתי בועות בריאה, סמוכות אחת לשנייה. רואים שעלה על זה בועה עם מוגלה, עם משהו בתוכה בועות? בתמונה הזאת אנחנו רואים דוגמה של בועה. זאת בועה שעלתה מחמת אוויר שיוצא מנקב בריאה ונכנס בקרום העליון. אבל הוא עדין לבועות מסוג אחר. אז אומר רבא, אם יש שתי בועות סמוכות אחת לשנייה, לת להו בדיקותה. אין מה לבדוק בזה, אין דרך להתיר את זה. זה טרפה. יש כמה פירושים באחרונים, מה הכוונה אותן בועות, אם הן מלאות במים, מלאות במוגלה. בכל אופן, אומר רבא, לא יעזור גם שימלאו אוויר ויכניסו את זה במים וינסו לראות אם מבצבץ אוויר, כי הבועות האלה, אפילו אם הן סתומות ולא יוצא אוויר, זה מוכיח שהיה פה נקב, בתנאי שיש שתיים. אבל רבא ככה היה מקובל בידו, שאם יש רק בועה אחת, זה לא הוכחה לנקב, וזה קשר. רק אומר לנו רבא חדה ומתחזק תרתי, אם יש בועה אחת שנראית כמו שתיים, לא יודע להחליט אם זה אחת או שתיים, זה נראה אחת, אבל יש באמצע גם איזה סדק, איזה פס שמפריד שנראה כמו שתיים, מה עושים? מייטינן סילבה, מביאים קוץ, ובזעינן לה, ונוקבים בבועה נקב. איש הפכן להדדה, אם הם שופכים מאחת לשנייה, המוגלה שבתוכה יוצאת וגם מהשנייה יוצא, זה מוכיח שזה בועה אחת, חדה היא וקשרה. והיא לא, אם כשנקבת צד אחד יצא רק משם והצד השני נשאר שלם, תרתנין הוא וטרפה, זה מוכיח שזה שתי בועות נפרדות, ואז חזרנו לדין הקודם, שאם יש שתי בועות, זה הוכחה שיש שם נקב, שיש שם קלקול, וזה טרפה. ממשיך רבא ואומר עוד דין, ואמר רבא, חמישה אונה איתלה לריאה. בתמונה אנחנו רואים את הריאה, את הקנה שמתחבר אליה, ואז את האונות ואת האומות. השתיים התחתונות נקראות אומה, הגמרא כרגע לא מזכירה אותם, אומה מלשון אם הגדולות כמו אמא הגדולה, ויש עוד שנקראות אונות, הם הקטנות. זאת אונה מלשון אוזן, אונה בארמית זה אוזן, כמו אוזניים לריאה. אחד, שתיים, בצד השני יש אחד, שתיים, פה רואים אותה קטנה כזאת, שלוש. אומרת הגמרא, אומר רבא, חמש אונה איתלה לריאה. אפה כלפי גברה, כשהפנים שלה כלפי האדם, תלתה מימינה ותרתה משמאלה. שלוש מימין ושניים משמאל. כאן הפכתי את התמונה כדי שנוכל לראות את זה כפי שהגמרא מתארת. כאשר הפנים של הריאה, אלו הפנים, הצד שפונה כלפי חלל הבטן. כאשר מפשיטים בהמה, פותחים אותה מחלל הבטן. זה הצד שנגלה לעינינו. הצד השני של הריאה פונה אל הגב של הבהמה, אשר הפנים אלינו, בצד ימין, כאשר הראש של הבהמה נמצא למטה, תלינו אותה להפשטה עם הרגליים למעלה, הראש למטה, בצד ימין יש לנו שלוש אונות, אחד, שתיים, שלוש, ומצד שמאל שתי אונות. בתמונה הזו אנחנו רואים את הריאה כאשר היא בתוך הבהמה. הנה הצד האחורי כלפי גב הבהמה, והצד הפנימי, פונה אלינו, אלה שתי האומות למעלה, ומתחתם, זה קצת מקופל אז לא רואים, שלוש בצד ימין, שניים בצד שמאל. ככה כאשר הבהמה תלויה מהרגליים שלה למעלה, והידיים והראש כלפי מטה. אומר רבא, מה הנפקמינה שצריך ללמד אותנו את זה? חסיר. אם חסר, במקום שלוש אונות בצד ימין יש רק שתיים. או יתיר, או להפך, יש ארבע, או בצד שמאל במקום שתיים יש שלוש. או חליף, או שאני רוצה, רואה הפוך. במקום שלוש בימין ושתיים בשמאל, אני רואה הפוך. שתיים בימין, שלוש בשמאל, טרפה. בכל מצב של שינוי ממה שצריך להיות, או חסר, או יתר, או מוחלף בין שני הצדדים, אותה בהמה כולה טרפה. אומרת הגמרא, הוא יתר את הדעתי לקמא דמרמר. הביאו למרמר לראות ריאה שהיה בה יתר, אונה יתרה. אבא יתיב רב אחא אבבא, ורב אחא היה יושב בפתח של הבית, כשנכנס אותו טבח עם ריאה, הוא עבר דרך הפתח, ישב שם רב אחא, רב אחא ראה מה השאלה, והוא נכנס פנימה למרמר. כשהוא יצא, אמר לי, מה אמר לך? שאל אותו רב אחא, מה אמר לך מרמר בפנים? אמר לי, אך שרני עלה, הוא הכשיר אותה. אמר לי, אמר לו רב אחא, שיושב בדלת, הדראי לקמה, תיכנס בחזרה אליו פנימה, תראה לו עוד פעם, ותגיד לו שאולי הוא לא עיין כמו שצריך, כי רב אחא מתפלל לעצמו, איך ייתכן שמרמר מכשיר את זה אחרי שעכשיו ראינו שרבא אמר שאם יש יתר זה טרפה. אז הוא אמר, אולי מרמר לא שם לב, לא היה נשאב בדעתו, הוא אומר לו בקיצור, לך תשאל אותו מחדש.
אמר לה, הוא נכנס חזרה למרמר. מרמר הבין למה הוא בא לשאול עוד פעם, עכשיו עניתי לך הרי תשובה, למה אתה שואל עוד פעם? הבין, שרווחה שאל אותו. אמר לזיל אי מלא, אמר מרמר לטבח, לך תגיד לו, למאן דיאטיב הבבא, לזה שיושב בדלת, מתכוון לרווחה ששלח אותך בחזרה, לתלחתה כבתי דרבה ביתרת. אין הלכה כרבה ביתרת. מה שרב אמר שאם חסר טרפה הוא צודק, מה שאמר מוחלף זה צודק, אבל מה שהוא אמר שאם יותר טרפה, בזה אין הלכה כמו, ולכן אני הכשרתי לך את זה. אבל, ואנמילה דקיימה בדרה דעולה, אבל בנה בנה טרפה, ובתנאי שהיתר הזה שאנחנו מכשירים, הוא עומד בשורה של האונות, אבל אם הוא בנה בנה טרפה. מה זאת אומרת? אם היתר הזה יעמוד פה, כמו שהאונות בנויות פה, אני אומר פה יהיה עוד אונה, לפי הסדר או פה בין האונות יהיה עוד אונה מיותרת, זה יהיה כשר. אבל אם האונה המיותרת תעמוד פתאום פה כלפי פנים, פה על המקום הזה, על האונה הזאת, על האומה או על האונות פה, לא בצד כמו הצורה הבריאה והרגילה של ריאה, אלא כלפי הצד הזה או כלפי הצד השני, תהיה אונה מיותרת בצורה לא הרגילה של האונות, זה יהיה טרפה כבר. רשי מוסיף שבאמת להלכה, ככה רשי סובר, שאין הלכה כרבה, אלא כמו שאמרנו בהמשך, שההלכה שמראה מר הכשיר יתר. ואומר רשי, וראיתי שכשירה מורי רבנו יעקב, אבל בחסיר וחליף, הלכה כמותו דלקה מן דפליג. ממשיכה הגמרא ומספרת לנו, הוא בנה בנה דעת הלקמד רבשי. הגיע ראה עם אונה מיותרת, בנה בנה. בואו נראה בתמונה. הגיע ראה כמו בתמונה הזאת. אונה, רואים, אנחנו רואים פה אונה, שלא עומדת בצורה של האונות הרגילות. כולם עומדות בשורה משתי הצדדים, וזאת היא באמצע. אונה כזאת היא בדיוק ככה הגיעה לרב אשי, כזאת שאלה. אי בנה בנה, או בנה בנה, דעת לקמד רב אשי. סבר רב אשי למטרפה. רב אשי אמר, לפי הכללים, ברגע שיש אונה יתרה, והיא לא עומדת בשורה הרגילה, אלא מקדימה, טרפה. אמר לרב אונה, מר בר אביה, כך קראו לו, כל הנחי וברייטה הכי יתלעו. כל אותם חיות ברייטה ככה נראים. זה לא משהו משונה, זה לא נקרא יותר, זה רגיל בבהמות. להרבה בהמות יש כזה אונה מיותרת, זה לא נקרא יותר. מה הכוונה ברייטה? מה זה אותם חיות ברייטה? רש"י מביא שתי פירושות. או ברייטה מלשון חיצוניות, בארמית בר, לבר זה בחוץ, ברייטה חיצוניות רואות באפר, בהמות שרואות במראה, לא בהמות בית. יש כה אומרים שזה הכוונה בריאטה או בריאטה, מלשון בריאות ושמנות. לבהמות בריאות יש את התוספת הזאת. וקראו לטבח אינוניתא דברדה, והטבחים גם קוראים לשם אינוניתא דברדה. למה אינוניתא? אומר רש"י, אינונית כמו אינוניתא עם א', אונה קטנה, דברדה שהיא אדומה וקטנה כמו ורד. ככה קוראים לאונה הזאת. כפי שאנחנו באמת רואים בתמונה, רואים את אותה אינוניתא דברדה, כך היא נקראת, והאונה הזו, הפכתי חזרה את התמונה למצב הרגיל, האונה הזאת באמת בימינו, בכל הבהמות היא קיימת. האחרונים באמת דנים מה הייתה כוונת רב אשי שרצה להטריף אותה, האם נאמר שהשתנו התוואים מפני שבימינו, לכל הבהמות יש את האונה המיותרת הזאת, וקצת מוזר שבזמן רב אשי הוא לא הכיר שיש כזה דבר, כי מסתם הוא ראה בהמות אחרות, והוא לא הכיר שיש כזאת תוספת, האחרונים מסתפקים בדבר, בכל אופן זאת אותה אונה שרב אשי רצה להטריף, ואמר לו רב אונה בר מר אביה, זה דבר שרגיל בבהמות או חיצוניות או בריאות, ולכן זה לא טרפה. גם רשי כאן מוסיף, מי שרוצה יכול לעיין, לדון באינונית הדברדה הזאת שבבהמות שלנו היא מאוד מצויה, כל מיני נפקמינות לדינה מאותה תוספת. ממשיכה הגמרא ומסבירה, ואנה מילה מגוויה. אבל מה שאמרנו עכשיו, שאם יש את האינונית הדברדה, אם יש את התוספת הזאת, האונה הזאת שעומדת בפנים, אנחנו מכשירים, זה מגוויה, זה מתוך הריאה, כלפי פנים שלה. כפי שרואים בתמונה, כפי שהראינו, זה הצד הפנימי של הריאה, זה הצד שרואים אותו כלפי פנים הבהמה, לא כלפי הגב שלה, וכאן אם יש את היותר, זה כשר. אבל הגבה, אם בצד של הגב של הריאה, שזה בעצם גם גב הבהמה, אם שם יהיה יתרה כזאת, אפילו כתרפה דאס הטרפה, אפילו אם זה יהיה בגודל של עלה של הדס, מאוד קטן כמו עלה של הדס, זה יהיה טרפה. ממשיכה הגמרא, אמר אפרם, היי ריאה, זה דמיה לאופתה. אם יש ריאה שדומה לבקעת של עץ, חתיכת עץ,
היא טרפה. מה הכוונה בקעת של עץ? אז הגמרא אומרת, איקא דאמרי בחזותה. יש אומרים הכוונה במראה, ואיקא דאמרי בגישתא. יש אומרים הכוונה במישוש, בקושי, במישוש של הריאה הזאת. הגמרא מסבירה עוד יותר טוב. איקא דאמרי דנפיחה. יש אומרים הכוונה שהיא נפוחה. כלומר, אומר רש"י, נעשית לבנה. כנראה מתוך ההתנפחות שלה היא נראית לבנה, כבקעת, כמו חתיכת עץ. כשמורידים את הגזע החום, בפנים העץ נראה לבן, ואיינו למי בחזותה, וזה הפירוש של מה שאמרנו, בחזותה, במראה, הכוונה, דנפיחה, נראית כמו לבן, כמו חתיכת עץ. והיא כדאמרה, זה מי שאמר בגישתה, במישוש, דפחיזה. אומר רש"י, דפחיזה היא קשה, כמו גישתה, שאמרנו, במישוש, בתחושה, היא קשה כמו עץ. אם הריאה קשה כמו עץ, אז היא טרפה. והיא כדאמרה, ויש אומרים פירוש שלישי, דשיעה, אם היא חלקה, דלת לה חיתוך הדאון, ואין לה חיתוך עונות, כמו שראינו, אין לה צורה של עונות, אלא היא עגולה כזאת, היא כולה דבוקה אחד לשני, וישרה וחלקה, ואין לה חיתוכים בין לבין בעונות, זאת ריאה שהיא טרפה. רש"י מוסיף, זה רק אם היא לא מחותכת בכלל, אבל אם יש סדקים שמפרישים בין העונות, ועדיין קצת חלקה, זה לא נקרא חלק שאסרנו, רק אם היא חלקה לגמרי, ואין הבדלים בין האונות. אמר רבה, עוד דין לגבי ריאה, ככוכלה כשרה, כדיוטה טרפה. אם רואים ריאה שהיא ככוכלה, כחולה. כחול זה איפור שהיו משתמשים כבר מזמן חכמי הגמרא, עד היום זה משמש בעיניים. הכחול הזה יש לו צבע כחול, כמו שהיום קוראים לו כחול, אז ריאה שנראית בצבע הזה, כשרה, כדיוטה. אבל אם היא כמו דיו, דיו הוא שחור, אם רואים ריאה שחורה כמו דיו, זו ריאה טרפה. ולמה דיו זה סימן לטרפות? דאמר רבי חנינה, שחור אדום הוא אלא שלקה. כי כמו שרבי חנינה אמר לגבי דם נידה, אם דם נידה יוצא מאישה בצבע שחור, אנחנו אומרים זה דם. אף על פי ששחור זה לא צבע רגיל של דם, אומר רבי חנינה, שחור זה אדום שלקה, אדום שהתקלקל, קיבל לקוטה ונהיה שחור. אז ממילא גם אצלנו רואים ריאה טרפה, זה סימן שהדמימות שבה והאדם הטבעי שבה לקה, ולכן הוא נהיה שחור, אז אם ככה זה סימן לטרפות. אומרת הגמרא, ירוקה כשרה. אם יש ריאה ירוקה, היא כשרה. צריך לדעת שבלשון חז"ל ירוקה, כולל את כל הצבעים הבהירים, לא שחור ולא אדום, אלא את כל הצבעים הצהוב והירוק והזהב והירוק החלש והחזק וכל סוגי הצהוב, זהב, ירוק, כל אלה נקראים בגדר ירוקה. עוד מעט הגמרא אבל תברר פה בירוקה שלנו מה בדיוק הכוונה. ולמה אנחנו אומרים שירוקה כשרה? מדי רבי נתן. כי תכף נבין מדברי רבי נתן אנחנו יודעים שצבע ירוק זה כשר. אדומה כשרה, גם ריאה אדומה. לא בצבע הטבעי שלה שהיא ורודה מעט כמו שראינו בתמונה. רואים בתמונה שהריאה היא צבע ורוד ולבן, אלא הכוונה אדומה ממש, כמו שרואים פה בבשר צבע אדום יותר, אז אם הריאה הפכה לאדומה סימן של דם, אומר רבה היא כשרה. למה? מדרבי נתן, גם זה לומדים מדברי רבי נתן. מה הכוונה לדברי רבי נתן שממנו נלמד שכשר ירוק ואדום? אז הגמרא מספרת לנו, דתניא. רבי נתן אומר, פעם אחת הלכתי לקרחי הים, הלכתי לאיזה מדינה רחוקה במדינות הים. באת אישה אחת לפניי, באה אישה לשאול אותו שאלה, מה הבעיה? שמעלה בני הראשון ומת, היא מעלה את הבן שלה, עשתה לו ברית מילה, והוא מת מחמת המילה. שני ומת, נולד לבן שני, מעלה אותו וגם הוא מת. שלישי, הביאתו לפניי, הבן השלישי נולד לה עכשיו, והיא התחלה לעשות לו מילה ביום השמיני, והיא באה לפני רבי נתן לשאול מה לעשות, פיקוח נפש, הילדים שלה מתים מחמת המילה, אחרי שניים שמתו מחמת מילה, אסור למול יותר את הילד השלישי, והיא שואלת אותו מה לעשות איתו. ראיתיו שהיה אדום, אומר רבי נתן, הסתכלתי וראיתי שהוא אדום, אמרתי לה ביתי המתיני לו עד שיבלע בו דמו, תמתיני שהדם שלו ייבלע בתוכו, אומר רש"י, שיהיה דמו נבלע בבשרו, למה? כי הדם שלו היה הולך בין אור לבשר, וזה כמו שאין לו דם, והדם הוא הנפש, ומתוך שאין בו חיות, הוא מת במכה קלה, היות שהדם שלו לא נבלע כמו שצריך בתוך הוורידים, ולא כמו שאמור להיות, אז היה לו חולי כזה, ולכן הוא היה מאוד מאוד רגיש למילה, תמתיני שיבלע בו דמו, ואז תוכלי למול אותו והוא יחיה. המתינה לו, באמת, עד שהוא הפך להיות פחות אדום, הוא מעלה אותו וחיה, הוא חי. והיו קוראים אותו נתן הבבלי על שמי.
ספר רבי נתן, קראו לו, בגלל שאני הצלתי אותו והוריתי להם מה לעשות איתו, קראו לו נתן הבבלי על השם שלי. ושוב פעם אחת, הלכתי למדינת קפוטקיה, מדינה אחרת. בת האישה לפניי, שמה לבנה ראשון ומת, שני ומת, שלישי הביאתו לפניי, הביאה לי לראות מה לעשות איתו. ראיתיו שהיה ירוק, פה הוא לא היה אדום, אלא הפוך, הוא היה ירוק, בהיר, כמו צהוב כזה. הצצתי בו ולא היה בו דם ברית, ראיתי שאין בו דם, הוא חסר לו דם. אמרתי לה, ביתי, אמתיני לו עד שיפול בו דמו, תמתיני שיהיה לו דם, שהוא יבריא ויהיה בו דם כמו שצריך, ואז תוכלי למול אותו. המתינה לו ומעלה אותו, וחיה, והיו קוראים אותו נתן הבבלי על שמי. מכל זה אנחנו לומדים שצבע צהוב או ירוק, וכן צבע אדום, זה דבר שיש לו רפואה, כמו שפה אותם ילדים. אף על פי שהם היו או ירוק או אדום, הם הבריאו לבסוף, ככה גם בריאה אנחנו לומדים מזה שצבע אדום וצבע ירוק זה דבר שיכול להבריא, ולכן אומר אבא, אם יש צבע כזה בריאה, היא קשרה, זה לא טרפה, טרפה זה רק דבר שלא יכול להבריא וגורם למיטה של הבהמה. ברגע שזה מחלה שיש לה רפואה, אז זה לא נקרא טרפה. ממשיכה הגמרא, אמר רב כהנא, ככבדה קשרה, אם רואים ריאה שנראית כמו כבד, המראה שלה דומה לבשר של הכבד, קשרה. בתמונה הזאת, אנחנו יכולים לראות גם את הריאה שהיא ורודה לבנה כזו, וגם את הכבד שהוא כמו אדום שחור חום כזה. אם רואים שהריאה קיבלה צבע וצורה כמו כבד, היא עדיין קשרה. לעומת זאת, כביסרה, אם רואים ריאה שנראית כמו בשר, כמו בשר של בהמה, יותר קשה, יותר אדום חום כזה, טרפה. למה? אומר רש"י, ככה קיבל רב כהנא מרבותיו, שאם זה כמו כבד זה קשה, ואם זה כמו בשר זה טרף. וסימניך לזכור את זה, הוא בשר בשדה טרפה. אם היא נראית כמו בשר, תזכור שזה טרפה. אומרת הגמרא, אמר רב סמא ברד רבא, אומר רב סמא הבן של רבא, היי ריאה דדמיה כקשוטה, אם יש ריאה שדומה לקשוט, כלומר הצבע שלה הוא כמו קשוט, קשוט זה צמח בצבע צהוב, משתמשים בו למשקאות משקרים וכל מיני דברים, וכמוריקה, כמו קרקום, שגם הוא צהוב, זהב, חום בעיר כזה, וכגון ביעתה, או כמו צבע, כגוון של ביצה, גם כן צהוב, כל סוגי הצהוב האלה, טרפה. הריאות האלה, ככה הוא קיבל, שזה צבע שמראה על טרפה. שואלת הגמרא, אלא ירוקה דקשרה יחידמי, הרי למעלה אמרנו שהיא ירוקה קשרה, ירוקה, כפי שאמרנו, כוללת כל הצבעים הבהירים, צהוב, זהב, גם ירוק, אז לאיזה צבע הייתה הכוונה שירוק כשר? אומרת הגמרא, כקרתי. אם זה ירוק כמו קרתי, שזה אלוף, שזה ירוק חזק מאוד, זה ירוק שכשר. אומרת הגמרא, אמר אבינה, אטום בריאה. אם רואים ריאה אטומה, מה הכוונה אטומה? אחד מהחלקים שבריאה נראה שלא נכנס בו אוויר. מנפחים את הריאה מהקנה, למשל בתמונה שלפנינו, מנפחים את הריאה מפה, מתוך הקנה, ואז כל החלקים האלה אמורים להתנפח מהאוויר. פתאום רואים שאחד החלקים, נאמר לדוגמה, האונה הזאת, לא מתנפחת. סימן שהיא סתומה מסיבה כלשהי, ולא מגיע אליה האוויר. האם זה קשר או לא? זה נקרא אטום. היא אטומה, לא נכנס אליה אוויר. אומרת הגמרא, אומר אבינה, אטום בריאה, מה עושים? מייטינן סכינה, מביאים סכין, וקרעינן לה. עושים חור באותה אונה שלא מתנפחת באותו חלק, קוראים אותו ומסתכלים, היא במוגלה, אם רואים שם מוגלה, סימן שהמוגלה הזאת מפריעה לאוויר להיכנס, ודאי מחמת מוגלה ובקשרה. זה סימן לקשרה, כי מוגלה מתרפאת, זה חולי שיכול להתרפות אחר כך, ולכן אנחנו מכשירים את זה. והיא לא, ואם לא רואים שם מוגלה, אז אני לא מבינים מה הסיבה שלא נכנס אוויר לאותו מקום, כנראה שיש בעיה אחרת, ואז בעיה כזאת היא שמטריפה, אז עושים בדיקה, מוטבינן על הגדפה. שמים כנגד המקום שקראנו, איפה שפתחנו, שמים מבחוץ או נוצה, גדפה זה נוצה, או רוקה, או ששמים שם רוק, שאז אם יוצא אוויר נראה בועות, אם מבצבצה, ואז כשננפח, אם נראה שזה מבצבץ, הנוצה, השערות שלה קצת זזות, או הרוק, רואים בועות יוצאות מהרוק, כשרה, זה סימן שיוצא קצת אוויר, אמנם סתום וזה לא נכנס טוב, אבל מעט אוויר לפחות יוצא מאותו חור שקראנו, זה מוכיח שזה לא סתום לגמרי וזה קשר. ואי לא, אם לא יוצא בכלל אוויר, סימן שזה אטום לגמרי וזה טרפה. אומרת הגמרא, אמר רבי יוסף, קרום שעלה מחמת מכה בריאה, אינו קרום. אם עלה קרום, סרחה, קרום, עלה ותיקן מכה שהייתה,
חמת מכה בריאה, אינו קרום. זה לא נקרא שהמכה הזאת התרפאה, אם היה נקב למשל, ועלה קרום באותו מקום, ועכשיו זה מכסה, זה סגור, זה לא נקרא מתוקן, זה לא נקרא שהתרפא, והבמה הזאת טרפה, למה אומר רש"י? שסופו לסתר. בסופו של דבר הקרום הזה ירד, ולכן הנקב נשאר נקב, וכל סירחי דריאה, אומר רש"י, כל הסירחות שבריאה, זה קרום שעולה מחמת מקיין, והלכך, אבל גם זה מפיק זיקה טרפה, לכן גם אם לא יוצא אוויר, אם יש סרחה וקרום, זה מוכיח שהיה פה נקב, וזה טרפה. בתמונה אנחנו רואים את הסרחות האלה, כאן הריאה מחוברת עם סרחות לצד הבאמה, ועל זה אומרת לנו הגמרא, אם יש סרחות כאלה, זה מוכיח שפה היה נקב, ולכן נוצרה סרחה כזאת, נוצרה דבקות כזאת, וזה סימן לנקב, וזה טרף, למרות שעכשיו זה כבר שלם, כיוון שזה עומד להיסתר. כך מסביר את זה רש"י. כפי שאמרנו גם בדף הקודם, בנושא הזה יש מחלוקת מאוד מאוד גדולה בין הפוסקים הראשונים והאחרונים, בשולחן ערוך והרמ"א, כפי הידוע, מה זה נקרא חלק, האם צריך שלא יהיה בכלל סרחות, או שיש סרחות שהן כן כשרות, סרחות שהן קלות, זה לא סרחה, זה ריר. מי שרוצה יותר להעמיק בזה יכול להסתכל במפרשים על הדף הזה, וכן בספר תמוני חול בדף הזה מסביר מאוד מאוד יפה את כל השיטות בנושא הזה. ממשיכה הגמרא, ואמר רב יוסף, היי ריאה דאבשה, אם יש ריאה שמשמיעה קול, את אותו קטע היה גם בדף הקודם, אם יש קול שומעים מהריאה שלכאורה נראה שיוצא אוויר ויש נקב ונקב מטריף, אי ידעינה נכה אבשה, אם יודעים איפה האבשה הזאת נשמעת ורוצים לדעת האם יש שם נקב באמת או לא, אומר רב יוסף, מנחינן עלה גדפה, מניחים על הנקב, על ה... לא על הנקב, על המקום ששומעים אבשה וחושדים שיש שם נקב, מניחים שם נוצה או גילה או קש או רוקה, דברים שזזים מהאוויר בקלות. אם מבצבצה, אם רואים בצבוץ, הנוצה רואים שהשערות קצת זזות, הקש זז או הרוק יוצא בועות ממנו, טרפה, סימן שיש נקב שמוציא אוויר וזה הקול שאנחנו שומעים וזה טרף. והיא לא, אז כנראה האבשה זה לא מנקב שמוציא אוויר, והיא קשרה. זה אם אני יודע איפה האבשה הזאת, ואני יכול לבדוק באותו מקום, והיא לא ידעינן לה. אז אם לא יודעים, מה הייתי משיכותה? הגרסה יותר נראית היא משיך לה, כלי, קערה עם מים, משיכותה דמיה, פשורה. איזה מים? מים פושרים, לא חמים ולא קרים. ומוטבינן לה בגב, ומכניסים את כל הריאה פנימה, ואז... מנפחים ורואים אם יוצא בועות של אוויר. רק הגמרא מסבירה רגע למה דווקא מים פושרים. בחמים אלו דקבצה. מים חמים לא, כי מים חמים מקבצים את הריאה, ואז גם אם יש נקב, הוא יסתם ולא נראה שיש נקב, לא יצא אוויר. בקריר אלו, ולמה לא במים קרים, דמטר שהם מקשים את הריאה, וגם אם אין נקב, יכול להיות שמחמת הבדיקות בתוך מים קרים שיקשו, אנחנו נגרום נקב, אם קצת ניגע עם היד בעור, במקום קצת רגיש, מחמת שהיא מתקשה, מהמים הקרים, אנחנו נעשה נקב חדש. לכן לוקחים מים פושרים, שאז הם משאירים את הריאה במצב הטבעי שלה, אלא בדקין עליה בפשורה, מים פושרים. אם מבצ בטבז, מנפחים בתוך המים, אם רואים אוויר יוצא, בועות אוויר בתוך המים, סימן שיש חור איפשהו, טרפה. והיא לא, אם לא יוצא סימן שאין נקב, כשרה. אבל אם ככה, איך נסביר את האבשה ששומעים? אז מסבירה לנו הגמרא. זה אומר, תתאה אינקיב אילה לא אינקיב. זה אומר שהאור התחתון שמחפה את הריאה מבפנים יותר ניקב, והאור העליון החיצוני לא ניקב. והי דאבשה והאבשה שאנחנו שומעים, הרוח שאנחנו שומעים, זיקה דבינהו בינהו. זה הרוח שנכנס בין האור התחתון לאור העליון. בתמונה הזאת אנחנו רואים, זה הקר מעילה, זה האור העליון, ויש אור תחתון שמחפה ממש את האור של הריאה עצמה. אם יש נקב בפנים בריאה ובאור התחתון, אבל בעליון אין נקב, אז נוצר כזה בועה מלאה אוויר. וזה הרע ששומעים, יוצא אוויר מתוך הריאה, אל הקרום החיצוני הזה וממלא אותו באוויר, לכן שומעים אבשה, אבל זה לא מוכיח שיש נקב ולכן זה קשר. ממשיכה הגמרא, אמר אולה, אמר רבי יוחנן, ריאה שנשפחה כקיתון. אם בתוך הריאה, בתוך הקרום של הריאה, בפנים, הבשר של הריאה עצמו נימוח ונעשה כמו מים, והוא נשפח, מחזיקים את הריאה הזה כמו בלון מלא במים. מה הדין? כשרה. למה? אומרת הגמרא, אלמה, רואים מזה, כסבר, אולה בשם רבי יוחנן, חיסרון מבפנים, לא שמי חיסרון. זה שחסר בפנים, בבשר, בפנים, חסר כל מיני חתיכות, זה לא נקרא חיסרון, העיקר שמבחוץ הריאה שלמה. אתי ורבי אבא לאולה, הקשה רבי אבא לאולה, איך אתה יכול להגיד ככה? כתוב במשנה, הריאה שנקבע או שחסרה טרפה, אם יש נקב או חיסרון, זה טרף. מה היא חסרה? מה זה חסר? היא למה מבחוץ, אם נאמר שחסר הכוונה שאחד מהאונות למשל חסר, היינו נקבע. האם זה לא בכלל נקבע? הרי אם נקב אחד קטן
כבר זה נקרא טריפה. אז כל שכן שחסר עונה שלמה, זה ודאי עושה נקב בריאה. אז למה צריך להגיד שחסרה אם כבר כתוב נקבה? אלא כנראה שחסרה הכוונה אפילו שאין נקב. איך זה יכול להיות? אלא לאו מבפנים. כנראה הכוונה חסר זה בפנים. מבחוץ אין נקב, לכן זה לא נקרא נקבה. אבל חסר בפנים. הוא שמע מן החיסרון מבפנים, שמי חיסרון. וכשהמשנה אומרת טריפה, כנראה שחיסרון פנימי שלא נוקב מבחוץ נקרא טריפה. אומרת הגמרא לא. לעולם מבחוץ, באמת הכוונה חסרה זה הכוונה מבחוץ, ואם תשאל אותי, אז למה צריך לכתוב גם נקבה וגם חסרה, אם נקב כלשהו מטריף, כל שכן חסר משהו שלם, ודכאמר, אתה היינו נקבה, לא צריכה אלא לרבי שמעון, אני אגיד לך למה צריך להיות כתוב חסרה, כי לדעת רבי שמעון במשנה שחולק על תנא קמא, ומה הוא אומר? דאמר, עד שתנקב לבית הסימפונות, רבי שמעון חולק במשנה ואומר, לא כל נקב בריאה מטריף, רק נקב שמגיע לבית הסימפונות, כאן אנחנו רואים את הריאה עם הסימפונות שלה. זה הקנה שנכנס לתוך הריאה, וזה בית הסימפונות, המקום שהקנה מחלק את האוויר אל תוך הריאות עצמם. לפי רבי שמעון, רק נקב לאזור של בית הסימפונות הגדול, רק זה נקרא טריפה. ולכן לפי רבי שמעון, מסבירה הגמרא, הנמי לנקב דלת בחיסרון. מה שהוא אמר שרק נקב לבית הסימפונות מטריף, זה נקב בלי חיסרון. אבל נקב דלת בחיסרון, אפילו רבי שמעון מודה. אבל אם יש בנקב חיסרון בריאה, נקב שמחסר, רבי שמעון מודה שבכל מקום בריאה זה טרף. לכן היה צריך להגיד, נקבה או שחסרה טרפה. חסרה לא הכוונה חסרה מבפנים, האור מבחוץ נשלם ובפנים חסר, אלא הכוונה חסרה חלק חיצוני. תגיד לי למה צריך להיות כתוב? כי רבי שמעון כתוב אחרי זה, ורבי שמעון אומר, עד שתנקב לבית הסימפונות, להגיד לך שרבי שמעון אומר רק לגבי נקב, שתנקב לבית הסימפונות, אבל על חסרה הוא לא חולק, אם חסר בריאה כלשהו מבחוץ, זה נקרא טרפה. אומרת הגמרא, רבי חנניה חלש, רבי חנניה היה חולה, על לגבי רבי נתן וכל גדולי הדור, נכנסו אליו רבי נתן וכל גדולי הדור לבקר את החולה. הייתו קמה, כשנכנסו, הביאו איתם ריאה שנשפחה כקיתון. ריאה שבפנים באמת נימוח הכל והפך למים, ונשפח כמו קיתון, כמו כלים עלי מים, ככה בתוך הבלון של הריאה המים נשפחים. ואח שרב, הוא הכשיר את זה. אמר רבה והוא דקאי מסימפונות. כל זה בתנאי שהסימפונות, שראינו מקודם הסימפונות של הריאה, הם נשארו שלמים. אם גם הסימפונות נמוחו, זה נקרא טריפה. אמר לרב אחא ברי דרבה, לרב אשי מנה ידינן. שואל רב אחא בן של רבה את רב אשי, איך אני אדע? אחרי שזה כבר נמוח, וכן יכול לדעת אם גם הסימפונות נמוחו או לא. נאמר, אם כל הסימפונות נמוחו לגמרי, אני אראה. אבל נגיד שחלק קטן מהסימפונות נמוח, איך אני אדע את זה? אמר להבדיקה היא כזאת, אם הייתי נצע דקוניה, מביאים כערה, צע, כערה של חרס, שמחופה בעבר. קוניה זה חרס מחוסה בעבר, עבר הכוונה אופרת. שהכלי הזה הוא חלק ומאוד נקי, ורואים טוב טוב מה שיש בתוכו. ושפכין נלה בגווה. שופכים את הריאה, פותחים אותה, ושופכים את המים האלה שבתוך הריאה שנימוחו לכערה הזאת שהבאנו. היא התבשורה כחברה. טריפה, והיא לא קשרה. הצבע של המים אמור להיות אדום. הצבע של הריאה, כפי שראינו, הוא ורוד, אדום כזה. לכן הצבע של המים אמור להיות אדום. אבל אם יתבע שורי כחברה, אם רואים שורות, חתיכות לבנות במים, סימן שנימוחו גם הסימפונות. הצבע של הסימפונות הוא לבן. לכן אם רואים בזה גידים לבנים, שורות לבנות, סימן שנימוחו גם סימפונות, וזה טריפה. והיא לא, אם אין בכלל לבן, רק אדום ורוד, אז זה סימן שרק הריאה עצמה נימוחה, החלק הפנימי שלה, וזה כשר. אמר רב נחמן, ריאה שנימוקה, פשוט חסרה, לא נשפחה כמו מים כמו שדיברנו עכשיו, פשוט חסר. יש לנו בלון, את הקרום החיצוני, בפנים אין כלום, נעלם, נימוק. וקרום שלה קיים כשרה, והקרום החיצוני קיים ושלם, היא עדיין כשרה. רש"י כאן מוסיף שזה רק בתנאי שמקצתה, נתרוקנה מאליה מקצתה, ואינה נשפחה כקיתון, אך במקצתה לא נשאר כלום. משמע מרש"י שאם היא נימוקה לגמרי, זה לא יהיה כשר. אומרת הגמרא תניא למאח, יש גם ברייתא שאומרת ככה. ריאה שנימוקה וקרום שלה קיים, אפילו מחזקת רביעית, אפילו אם הגודל של החלל החסר הוא בגודל שמחזיק רביעית הלוג, אפשר להכניס פנימה רביעית לוג של משקה, כשרה. עוד דין שהברייתא אומרת, נתלה שלפוחית שלה כשרה עם השלפוחית, הכוונה הרחם. כל חלל שנכנס בתוכו משהו נקרא שלפוחית, דבר שמקבל בתוכו. הרחם גם כן נקרא שלפוחית, הוולד מונח בתוכו. אם נטלה ממאה בהמה השלפוחית שלה, הרחם שלה, היא כשרה, זה לא מטריף אותה. התליה כבד שלה,
מה קורה אם הכבד שלה התליה, פשוט עלה בו תולעים, הוא נמצא, אבל יש בו תולעים. זה היה מעשה, מעשה כזה שהיה, ראו כזה בהמה עם תולעים בכבד, ועלו עליה בני אסיה, באו בני המקום שנקרא אסיה, שלושה רגלים ליבנה. כלומר, שלוש רגלים הם עלו מחוץ לארץ, לרגל, ובאו לפני חכמי הדור באותה תקופה ביבנה, כבר לא היה בירושלים, עלו ליבנה, ובאו אליהם לשאול אותם שאלה, ובשני הרגלים הראשונים לא אמרו להם תשובה, אמרו, אנחנו צריכים עוד לחשוב, עוד לא החלטנו. לרגל שלישי, הסנדרין, החכמים שם, עשו ביניהם מניין, ורבו המתירין, ולכן פסקו להם שזה מותר, והתירו עליהם את אותה בהמה שיש תולעים בכבד, התירו להם, כבר למדנו, שבדפים הקודמים, שכבד שניטל אפילו לגמרי יש מכשירים, יש מצריכים לפחות כזית, בכל אופן אם עלו בזה רק תולעים, פסקו החכמים למעשה להתיר את זה.